פיחות יזום במשטר שער חליפין קבוע עם תנועות הון מושלמות. פה אנחנו רואים את שוק המטח, עקומת ביקוש, עקומת היצע של המטח, אבל שער החליפין הוא קבוע ברמה של E גג. פה אנחנו רואים את שוק התוצר, BP שווה ל-0, הריבית העולמית, עקומת ה-yes יורדת משמאל לימין, עקומת LM עולה משמאל לימין. עכשיו, כשיש פיחות בשער החליפין, כלומר בבנק המרכזי הבנק המרכזי קובע שער חליפין גבוה יותר. למעשה יש לנו קו כזה שעולה למעלה ל-E חדש. מה שקורה לנו במצב כזה, שיש פיחות יזום, הייצוא גדל. כשהייצוא גדל, עקומת ה-yes נעה ימינה, עקומת ה-yes תנוע ימינה. יש לנו תזוזה ימינה של עקומת ה-yes ל-IS1, ומה שקורה בטווח המיידי, הריבית המקומית גבוהה מריבית חו"ל. כשהריבית המקומית גבוהה מריבית חו"ל, אז יש לנו תנועות הון פנימה. יש לנו גם תנועות הון פנימה וגם גידול בייצוא. תנועות הון פנימה גורמות לכך שהבנק המרכזי רוכש מטח מהציבור, וכמות הכסף במשק גדלה. כשכמות הכסף במשק גדלה, למעשה עקומת LM נעה. כאשר הבנק המרכזי רוכש מטח מהציבור, עקומת LM נעה לימינה, כלומר כמות הכסף במשק גדלה. כשכמות הכסף במשק גדלה, אנחנו נעבור לנקודה C מהנקודה P. כלומר, בטווח המיידי היינו בנקודה B עם ריבית גבוהה, הריבית גבוהה משכה מטח פנימה, המטח נקנה על ידי הבנק המרכזי, בתמורה כמות הכסף גדלה, ולכן אנחנו נמצאים בנקודה C עם רמת תוצר גבוהה יותר. זה לעומת Y0 לעומת Y2 שזה היה Y1. בשוק המטח, כמו שאמרנו, יש גידול בהיצע המטח שנכנס פנימה לארץ. נערוך דוח מקורות ושימושים ונרשום את כל מה שאמרנו. אז יש לנו מצב כזה. אז בהתחלה פיחות בשער חליפין גרם לעלייה בייצוא. אז פיחות, שער חליפין עולה, הייצוא גדל, הייצוא גדל, תוצר עולה, התוצר עולה, יש לנו עלייה בריבית המקומית. עלייה בריבית המקומית יחסית לריבית חו"ל, תנועות הון פנימה, וגידול בשוק המטח, גידול בהיצע מטח. מאחר ואנחנו נמצאים בשער חליפין קבוע, אז הבנק המרכזי רוכש מטח, וכמות הכסף גדלה. בואו נראה מה קורה מבחינת דוח מקורות ושימושים. מבחינת דוח מקורות ושימושים, אז ההתרחשות הזו מביאה בסופו של דבר לעלייה של התוצר. G נשאר קבוע, I נשאר קבוע כי הריבית העולמית מכתיבה את הריבית המקומית, C גדל, ושוב אקספורט פחות אימפורט גדל, כיוון שאם C גדל הוא לא גדל במלוא העלייה של Y, יש את הנטייה השולית לצרוך, ולכן ההפרש חייב לבוא מעודף הייצוא. עוד דבר אחד שקורה בתהליך כזה, שיתרות המטח במשק גדלות, יתרות המטח גדלות. אז פיחות במצב של תנועות הון מושלמות, במשטר שער חליפין קבוע, הוא טוב לתוצר, הוא טוב לצריכה פרטית, הוא טוב לייצוא, והוא טוב גם ליתרות המטח במשק.